הצדיקים היקרים, אני רוצה לדבר איתכם היום על מבצע חשוב מאוד להצלת עם ישראל של אלף סיומי זוהר. כתוב בזוהר הקדוש שהרשב"י עשה לנו תיבת נוח, התיבה היא הזוהר הקדוש, שכל מי שיכנס לתיבה הזאת ינצל. בואו להיכנס לתיבת נוח של הרשב"י. ידוע כוחו של הזוהר הקדוש, איך שבעל הסולם קיבל נשמת אריזל וקיבל מסר ישר מהקדוש ברוך הוא איך לבטל את גזרת השואה על ידי שכל עם ישראל ילמדו זוהר הקדוש ולא שמעו בקולו, ועלה לנו 6 מיליון קורבנות לעלינו, והנאצים אך שמו היה כבר בדרך לארץ ישראל, ובעל הסולם אמר שאי אפשר לנצח אותו רק כשיצא לאור הכרך הראשון של הזוהר הקדוש מתורגם. וכך היה, תוך 7 ימים חיבר בעל הסולם כל ספר הראשון של זוהר הסולם, והיה לנאצי מח שמו עם הפלה. בשנה סתף רשפ"א יצאו הבזדין של איידך ריידס לעשות 1,000 סיומי זוהר להצלת עם ישראל, ולא הצליחו אלו רק 600 סיומים. עכשיו ברוך השם יש מיליוני יהודים שלומדים זוהר הקדוש, אבל אנחנו צריכים דחוף לעשות עד פסח 1,000 סיומים של זוהר הקדוש. בארגון הגדול של מחנבי הסלע יצאו בקריאה קדושה לעשות 1,000 סיומים של הזוהר הקדוש. מי שרוצה לנצל ממשון גוג ומגוג, ובפרט מהמגפה הנוראה שזה ממש שואה חדשה, מי יודע מה יולד יום. אנחנו לפני מלחמת עולם חס ושלום וכולו, ורק על ידי 1,000 סיומי זוהר ננצח את המלחמה. חודש אדר זה זמן גדול להתפלל לקדוש ברוך הוא להביא את הגאולה השלמה בקרוב ממש, כמו שהייתה הגאולה והצלת עם ישראל בזמן מותחה ואסתר. כך נזכה בקרוב לגאולה שלמה בזכות 1,000 סיומי זוהר עד פסח. כל אחד ישתתף בלימוד זה, וכן יזכה לכל משפחתו ולכל החבריו ולבתי מדרשים, ונעשה שרשרת הזוהר, שרשרת הגנה של הזוהר להצלת כלל ישראל. מוריי ורבותיי, אנחנו כעת בסכנה גדולה מאוד וצריכים הרבה רחמי שמיים וניסים גדולים מאוד לנצל. רק הזוהר הקדוש יכול להציל את עם ישראל מכל המלחמות, ובפרט עכשיו במגפת הקורונה. מי שילמד זוהר הקדוש יוכל להינצל. ועל זה תיקן הרמח"ל הקדוש, שילמדו ברצף כל הזוהר הקדוש, ויש ברוך השם הרבה בתי כנסת בארץ ובעולם שלומדים מצאת החמאצת הכוכבים בלי הפסק. כותב הרשב"י הקדוש תיקון הזוהר תיקון למה, אוי לאלה שעובדים את השכינה ביובש ולא משתדלים בלימוד חוכמת הקבלה, אבוי להם שגורמים עניות וחרב וביזה, מלחמות והרג ואחרם בעולם, מצלקים את רוח המשיח. סיום האלף מקיפים את כל העולם ומגיעים לכל יהודי, ושום אש לא תשלוט בנו, כמאמר הנביא ישעיה, ושום יהודי לא ינזק. והתקיים הבטחה של מוישה רבנו, בספרה די יבכו מגלותם. מוישה רבנו אומר, בספרה די יבכו מגלותם ורחמים